היי hey, גילי. היי hey, ניב. היי hey, אמיר פקטור שמקליט אותנו, היי hey, שני אבירם שעורכת. היי hey, למאזינות שמאזינות ולמאזינים שמאזינים לתרבות יום א'. פודקאסט תרבות של שלטון הארץ ש... כבר ביום ראשון אני אספר לכם על הדברים החשובים בתרבות אה, שאפשר אה, וכדאי לצרוך השבוע. ומה חשוב וכדאי לצרוך השבוע? אנחנו נדבר על הלוטוס הלבן סוף סוף. כבר נצברה כמות uh, קטנה, איכותית של פרקים שאפשר להתייחס אליה. כן, יש uh, קבוצת ביקורת שאנחנו יכולים להתייחס אליה בביקורת. כן. Uh, תהיה כאן uh, מאיה קסלר, במאית וסופרת, שחתומה על אחד הספרים שהכי מדוברים בחודשים האחרונים, אני חושבת. רוזנפלד. רוזנפלד, כן. Uh, ואנחנו נסיים בסיבוב מהיר, כהרגלנו. נתחיל? נתחיל. To so steal from the Empire? To just walk in like you belong? They're so proud of themselves, so fat and satisfied. They can't imagine that someone like me would ever get inside their house. בפגרת החגים שהייתה לנו, <laughs> כן, בפגרה, <laughs> מה זאת אומרת? <laughs> בסדר, בפגרה. בפגרה. בפגרה, בפגרה, אם יש, היי uh, הידיעה, uh, hey, אז יש הדמות... Uh, אל דמות, תוציא uh, אותי פגרה <laughs> עכשיו, אז <laughs> בפגרה שלך, אוקיי? <okay? laughs> אז uh, uh, עלתה סדרה בשם אנדור, שאני אמרתי, אל, אל, אל תראי אותה, אין לך מה לראות. אנדור. כן, אנדור, זה, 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 uh, זה בדיסני פלוס, זה ביקום מלחמת הכוכבים, ו... בדיוק, בבקשה, כזה, אגב, זה גם, אפרופו זה שאנחנו לא מתייחסים השבוע לוקאנדה לנצח, הפנתר השחור 2, שעלה בסוף השבוע האחרון, וזה משום שאת הפודקאסט הזה מגישים שני אנשים בוגרים, נכון? כן, לכאורה. לכאורה, לא, אני חושב שהשלמתי עם זה, די. מארוול ואני, זה לבית, זה כבר לא לקולנוע. כבר לא צריך את ה-4K וכאלה. אבל כשזה נוגע למלחמת הכוכבים, אני עדיין זה התות. למרות כל האכזבות, כל פעם עולה סדרה חדשה ואני מאוכזב. ממה אתה, איך עדיין יש לי ציפיות? ובכן, עלתה הסדרה אנדור ונגמרו הציפיות שלי. אלא שאז אה, התברר שמי שמופקד על הסדרה הזו הוא טוני גילרוי, האיש שביים, כתב וביים את אה, מייקל קלייטון, בין היתר. רק הסרט הכי טוב עם ג'ורג' קלוני, כולל כל האושנים. אל תחייכי, זה נכון? לא, כל פעם שהשם ג'ורג' קלוני עולה באוויר, אני שומעת צלילי נבל. אה, בגלל זה היה החיוך, לא כי את חולקת עליי. מייקל קלייטון, זה באמת הסרט הכי טוב שהוא השתתף בו. וגם בא לי קפה, כל פעם שאני חושבת עליו. נספרסו? זה הטעם שלך בקפה? איך נראה לך?

מהפכה. זה סדרה על ציבור שבע, זה סדרה על איך קמים תאגידים של רשע, זה סדרה כאילו היא אומנם מתרחשת בגלקסיה רחוקה ממזמן ממזמן, כמו שכתוב בהתחלה של כל מה שלוקאס עושה אה, ביקום הזה של מלחמת הכוכבים, אבל על... היא כל כך אחרת. אין שם את הקוסמים האלה עם החרבות אור אה, שעושים שששש. אין אה, אה, הרבה סצנות קרב אה, של חלליות שיורות לייזר, זה לא זה, זה על האדם הקטן בתוך האימפריה. אני אגיד לך יותר מזה. זוכרת את הסרט מוכרים בלבד? קלרקס של קווין סמית? Mm -hmm. בטח שאת זוכרת. בשחור לבן. יש שם סצנה שבה מתווכחים שני הגיבורים על ה... Uh, uh, הקבלנים שבונים את כוכב המוות, והאם הם uh, יודעים שהם משתפים פעולה עם השטן, או שהם סך הכל אנשים קשי יום שמנסים לגמור את החודש? ומה לעשות, בתקופה הזאת צריך לעשות עסקים עם האימפריה. אז הסדרה היא על זה. זה על הבירוקרטיה של האימפריה. וזה על הקושי של האזרחים הקטנים להיות אזרחים קטנים, תחת הדורסנות של האימפריה. ואת חייבת לראות את זה. באמת, יש שם את כלא, כמו שלא ראית כלא בחיים. זוכרת את הכלא בבריחה מדן מורה? כן. אז כזה אבל בחלל, לא ראית כזה, <laughs> תמיד, <laughs> למה את צוחקת? <laughs> זה כאילו כמו שאומרים על, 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 על להקרים דברים, זה כאילו כן. הדרך לעשות את זה יותר טוב, רק, אתה יכול לשפר את זה רק אם תקרים את זה, תקשיבי, באמת. אז כאילו בחלל זה הלהקרים ו... של הטלוויזיה. ש... כן, ומי <laughs> ש... כאילו אתה רוצה לזרק כאלה, את בחלל, אתה אני... רוצה <laughs> <laughs> רומן רומנטי, בחלל, בוא נקרים את זה, ניב. רגע, אבל אני מדבר פה בדם ליבי. ככה, את רואה אותי... אני מדברת על גוונץ. כן, ואת מדברת על גוונץ. לסיכום, לסיכום הדברים, גילי, מי שכותבים את הסדרה הזו, זה טוני גיל, רוי דן, גילוי אחים, ובו וילמון, שכתב את העונות הראשונות של בית הקלפים, ואני רק מתאר לעצמי מה הלך בחדר התסריטאים שלהם, וכמה רעיונות מדהימים היו שם. את חייבת לראות את זה, באמת, אפילו שזה מלחמת הכוכבים, את חייבת, וגם כל מי שמאזינה ומאזין לנו, ומסתייג מהדבר הזה, ומהג'דאים כשאני חושב בלוטוס הווייט, אני תמיד שיש לי זמן מרגיש. תודה רבה. אתה יודע, ניב קיי, שאני בעונה הראשונה של הלוטוס הלבן, אני גמגמתי שם. למה גמגמתי? כי עד שלב מאוד מתקדם, לא הצלחתי להשתכנע שזה טוב כמו שנטען שזה. כאילו, אתה יודע, נחמד, סדרה חמודה, הכל טוב, אבל בואו, זה לא הטופ של הטופ-טופ. החמצת פנים. לא יודעת אם החמצתי פנים, אולי אה, לא פרגנתי להם על החופש שלהם בהוואי, אולי הם עיצבנו אותי יותר ממה ש... כאילו, אתה יודע, השירים עיצבנו אותי על אמת. כן. אה, אבל אז הגיעה העונה השנייה. ובואנה זה ממתקוש, מה זה הדבר היופי הזה? היופי של הטופי. <laughs> <laughs> קודם כל אני אגיד שבעיניי העונה הראשונה של הלוטוס הלבן, צריך את ההקשר הרחב שלה, היא הגיעה בשעת בצורת מאוד מאוד קשה בטלוויזיה. נכון, ולכן אני חושבת שהיא קיבלה קצת יותר ממה שהיא צריכה איתה. יכול להיות, אבל אני עדיין חוזר אליה לפעמים, ולדרך שאולי היא קצת פלקטית ומוסרנית ביחס שלה, של אפסטרס דאונסטרס, של אדונים ומשרתים והראייה המודרנית או פוסט-מודרנית שלהם בחיים שלנו. כמו שהם מתקיימים כיום, עם כל ה... כולל נגיד מאבקים חברתיים של זהות וגזע ומגדר. ואני חושב שכל אלה נוכחים גם בעונה החדשה. אני חושבת שהם נוכחים יותר. וביתר זאת אולי, כן. ובצורה קצת יותר מתוחכמת ופחות, אתה יודע, על הפרצוף, כמו שהיה בעונה הראשונה. ואת זה אני דווקא אוהבת יותר. אני לא יודע אם זה על הפרצוף, את יודעת, בעונה הראשונה. סליחה שאני מגן על כבודה, אני חושב שהיה שם... מש... זה לא מקרי שכל כך הרבה אנשים נאחזו בה וכל אחד מצא בה משהו אחר. אני יודע שיש גם עשירים שחושבים שזו סדרה שהיא כאילו אמפתית אליהם, שהנאום על, ה... על הפריבילגיה הוא לא נאום אה, אה, סרקסטי, זאת אומרת, הוא לא נאום שמסתכלים עליו בצורה אירונית, אלא הוא נאום אה, חוצב לעבוד. אז אני... זאת אומרת, הסדרה הזו היה בה משהו לכל אחד. ואני חושב שבעונה הזו הם הולכים עמוק יותר, אני מסכים איתך. את רוצה לפרט, לנמק ולהדגים? קודם כל, ב... במובן הפשוט ביותר, שיש לנו לא גופה אחת, אלא כמה. אנחנו עוד לא יודעים כמה. טוב, אנחנו בסיציליה, מותק. אנחנו עוד <laughs> לא יודעים כמה, אבל אנחנו בטח לא יודעים מי, וגם לא יודעים uh, מי רצח, למרות שכבר מתחילות uh, שמועות וביעבועים. אז האלמנט הזה, אבל נגיד, נשמר מהעונה הראשונה, של יש גופה, אבל אנחנו לא יודעים, כל האנשים שמולנו נראים נורמטיביים, ולמה שמישהו יגיע למצב שהוא רוצח. או נורמטיביים או לא נורמטיביים באותה מידה, נכון? הם כולם נראים כאילו קצת uh, מפוקפקים. Uh, מוסרית, מ... בצורה ברורה יותר. הלא כולנו? פחות. אז אנחנו כבר יודעים על uh, התחלות יפות של כמה קווי עלילה, נכון? אנחנו יודעים על uh, המשפחה הזו של uh, סבא, אבא, שהוא לנצח כריסטופר uh, מולטיסנטי, והבן הטוב לב שלו. מייקל אימפריאולי, כן. שאגב, אי... שמת לב שהוא מגשים פה את החלום של כריסטופר? הרי כריסטופר רצה להיות... אה, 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 בקולנוע, נכון. כן, נכון. הוא רצה להיות עסקן הוליוודי. והנה פה, הוא, הוא סוף סוף הגשים את זה, זה נורא מגשיב. נכון, ובן הדמות שלו הוא מישהו שמגיע בתוך uh, משבר גדול בחיי הנישוא אם שלא, אנחנו בערך יודעים מה. מה בערך יודעים? הוא אומר שהוא מכור לסקס. הוא אומר שהוא מכור לסקס, אבל יש שם גם איזושהי הערה, שהיא, לדעתי, אין סיכוי שהיא לא תהיה הערת מפתח, של הסבא שמזכיר את המיתוס של האדס ופרספונה. את יכולה בבקשה להרחיב על המיתוס הזה למי ששם המשפחה שלו הוא האדס? <laughs> אמורו להיות לך ידע מבפנים, נבקלה. פרספונה הייתה הנערה יפה ותמה, ובתה של אלה שאחראית על הפריון של האדמה, והחקלאות, אם אני לא טועה. האדס אל השאול פרץ מהשאול. הוא, אני יודע מה הוא. ואנס אותה, וגרר אותה אחריו לשאול, ואימא שלה הייתה כל כך מיוסרת, שהיא לא הפסיקה לבכות והפסיקה לברך את האדמה. ככה שהיא נהייתה חריבה. Uh, ובגלל זה הסכימו לשחרר כמה, מדי כמה חודשים את uh, פרספונה מהשאול, uh, וזה המיתוס שאמור להסביר את עונות השנה. אבל אם אנחנו... כן, כאילו, למה יש תקופות שבהם... חיכיתי למוסר השכל. כן. אבל אם והאיש אנחנו... והאיש דבר... הזה היה מייקל ג'ורדן. נכון <laughs> כזה. <laughs> <laughs> אבל אם כבר הוזכר המיתוס של פרספונה והדס, אז... ו... אתה יודע, אנחנו... ואנחנו מדברים על... יחסי מש... כוחות ו, ונשים ואינוס, כן. כן, אז אני מניחה שיכול להיות, לא מן הנמנע, שמשהו בעלילה הולך לקרוץ לעבר הדבר הזה, וייתכן שמה שיקרוץ לדבר הזה זה, זה, זה אה, הקיום של שתי נשים צעירות מאוד שמסתובבות סביבם. בזנות. <laughs> בזנות. שזה גם עניין... את זוכרת שהייתה סדרה בנטפליקס על זה, על תיכוניסטיות איטלקיות שמשלימות הכנסה בזנות? ומדובר שבאיטליה זנות זה לא שהיא חוקית, היא לא לא חוקית. תראה, יש שם באמת התייחסות מאוד מאוד לא... אישה יפהית? כן. נקרא לזה? אישה יפהית, מאוד לא... ברוח הזמן נקרא לזה עוד פעם? כן, אפילו, אתה יודע, כמעט גלוריפיקציה כזה של... בינתיים. הם צעירות ומשוחררות וקונות סמלות זה שמלות סרטיות על חשבון העשיר. תראי, זה לא שאני רוצה שיהיה פה איזה מוסר השכל שבסוף יהיה טה, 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 טה. זנות זה רע, כאילו, <laughs> זה לא הרעיון, זה לא מה שיהפוך את הסדרה ליותר או פחות טובה בעיניי. Uh, אני גם לא אוהב שעושים את זה בכלל, כאילו, שכופים את האתיקה על יצירות אה, אומנות, אבל... כאילו זה, זה קצת, קצת מתבקש, נכון? אבל זה קצת מתבקש כי... זה נרמז אפילו. כי בעיקר בגלל שראינו כבר בעונה הראשונה, שמייק ווייט, היוצר של הסדרה, הוא מאוד מתעסק באלה שיש להם ובאלה שאין להם, ובפערים וביחסי הכוחות ביניהם. ולכן, הניצול הזה והיחסים שמתחילים כבר עם ניצול, אין לי ספק שהניצול יעלה עוד שלב ועוד שלב, וזה גם יהיה יותר חשוף וגלוי לנו, והגלוריפיקציה הזו... הזוהר של היועם, אם לא לגמרי יתבטל. יתנפץ. כן. Uh, יש לנו גם את שני הזוגות הצעירים והיפים והאולטרה עשירים. מת עליהם. אלה שהם uh, מתים על החיים העשירים והמפונקים שלהם. גם את רואה את הרומן בין... Uh, ברור. נכון? זה ברור, כאילו ברור, מהרגע מה, הראשון, אמרתי, מתבקש. זה... ממש מתבקש. יואו, זה כזה ברור. כמה היא שונאת אותו, ככה היא הולכת למות עליו. כן. Uh, ומולם, הזוג הזה, שהיא מגיעה מרקע לא לחלוטין... לבן, וגם ברי הוא פ... מגיע מ... אוברי רקע... פלאזה, ממחלקת גנים ונוף. Uh, והולך להיות שם, uh, יש שם כבר uh, ככה פיצוצים ו... ורעשים, זה גם הולך להיות... Uh... סליחה, גם שם אנחנו נראה איזושהי... Uh, כבר רואים uh, קלאש, וכמובן הסיפור על uh, סטיפלר זמם, <laughs> uh, רובתנו ג'ניפר קוליג'ר. טניה, טניה. שבאמת היא וה... עולם הפנימי שלה, והאופן שבו היא חווה את החיים, ומתכננת אותם, ומביימת אותם. הפרק השני, עומד באמת... עומד להתנפץ to... לה בפנים כל כך. טור דה פורס, מה שהיא עושה מה? בפרק השני מה? עם הווספה. <laughs> באמת, אני לא הפסקתי לצחוק, שזה בסוף הכיף האמיתי בלעות לבד. אתה צוחק בקול רם ועם כל הלב. ואת יודעת, אני רוצה להגיב שוב על מה שאמרת בהתחלה, של האם, זו, האם הסדרה הזו היא כן או לא יצירת המופת שעשו ממנה. וזה לא חשוב, כאילו, למה אנחנו תמיד... צריכים לדבר על overrated או underrated, ואני עושה את זה בעצמי, כן, מלא. כאילו, הנקודות ייחוס האלה של מה הביקורת אמרה ומה הקונצנזוס, אני הכי חוטא בעניין הזה. וכאילו, בהקשר של הולטוס הלבן, ראיתי גם, עושים מזה יותר ממה שזה, זו לא יצירת מופת שעשו ממנה. בסדר, אבל האם זו סדרה כיפית ומצחיקה, שגם אומרת כמה דברים על העולם, וקצת מנאצת השירים, ועם פסקול אדיר! זה הדבר הכי כיף בסדרה, הפסקול הזה. מאיפה הם מביאים את השירים האיטלקיים המעולים האלה? מאיטליה, ניב, מאיטליה. נכון שלפעמים אנחנו כזה אומרים, טוב, ניתן זמן ליצירה לתפוס לפני שאנחנו מדברים עליה וזה? כן. אז הפעם אנחנו באיחור אה, יותר מאלגנטי, כי אני חושבת שמה שקרה עם רוזנפלד, הספר של מאיה קסלר... אני מאשים את החגים, או ליתר דיוק, זה קרה בחגים. זה קרה לפני החגים, אבל מי שנמצא עדיין ברשתות כמו פייסבוק, וזה התחיל לשמוע איזה ביעבוע סביב אה, הספר, אה, ממש סמוך ליציאה שלו בסוף יולי האחרון. Uh, והתחילו לדבר באמת על uh, משהו שהיה נשמע כמו איזה רומן רומנטי, אבל מאוד uh, כזה אג'י וקיצוני, uh, um, על uh, בחורה בשם נועה, והגבר שהיא uh, חושקת בו, חושקת בו, כרוכה אחריו, uh, האנטי גיבור המוחלט, המניאק, השמן המזיע. הכי לא ההוא, איך קוראים לו המעצבן הזה מ-50 גוונים? גריי. בדיוק, הכי לא הוא. הכי לא הוא. אז... המתנו באמת המתנה ארוכה, ומאיה קסטר נמצאת איתנו כאן. היי, מאיה. אהלן. טוב שבת. תגידי, מה הסיפור של הספר הזה? את בכלל לא מתעסקת בספרות, את לא כותבת, זה הספר הראשון שלך. מאיפה הם באו, שני הפגומים האלה? אני סטורי אז אני יושבת וממציאה סיפורים, ואני עושה את זה תמיד. ואני מספרת לעצמי הרבה סיפורים בראש, והסיפורים הם ממש ככה, הם, כמו, כמו כשאת קוראת את זה, זה ככה נראה, זה ככה נשמע אצלי בראש. יש דמויות, אני שמה אותן בחדר ביחד, או במקום אחר, ומתחילת לדבר, הדברים הם, מסתדרים מתוך האישיות שלהם, שברורות לי מראש, שאני לא מחליטה החלטות, אני לא יושבת ואומרת. אני עושה דמות שהיא כזאת וכזאת, יש לה ככה וככה, זה לא עובד אצלי ככה. אני... אני הולכת ופוגשת את טדי לראשונה יחד עם נועה, והוא ברור לי, ואני מכירה אותו מאוד עמוק. הוא פורטרט גם שלי באיזשהו מקום. אז אולי נגיד שנועה היא שואפת להיות במאית קולנוע, אבל בעצם היא קצת כזה... תקועה ומגמגמת ולא מצליחה דש להוציא דש לפועל דשת, את נכון. הקריירה שלה. עד כמה זה ביוגרפי? רגע, וטדי <laughs> רוזנפלד הוא äh, בעליה של חברת äh, טכנולוגיה ימית. ביוטכנולוגיה ימית. ביוטכנולוגיה ימית. ביו ימית, היא פוגשת אותו במקרה בחתונה, והיא פשוט מין äh, מתפקסת על הבן אדם כמו מטרות, äh, כוונות לייזר. ולא ברור שם באיזשהו שלב מי רודף ומי נרדף. נכון. ומי כובש ומי נכבש, אבל מערכת הכוחות ביניהם היא כן די ברורה, כי הוא המבוגר, העשיר וזה שלא כזה רוצה, והיא הצעירה והענייה שכן ממש רוצה. אבל אולי מה שניב בעצם שואל זה השאלה שאנחנו רגילים לשאול, האנשים שכותבים את הספר... ספר הביקורים שלהם, שהוא בדרך כלל סיפור שמאוד מאוד בוער בהם, והסיבה שהסיפור הזה מאוד מאוד בוער בהם זה או שהם מסתובבים איתו הרבה שנים, או שהם מכירים את הדמויות כי הם חיים איתם והם בהשראת אנשים אמיתיים, או ששתי התשובות נכונות באותה מידה. אז בואי נדבר שנייה על טדי ועל נועה, וספרי, איך את מכירה אותם? כי באמת דומה, נדמה שאת מכירה אותם מעולה. את גדלה בעולם מסוים. יש היררכיות, יש שכונה מיליטנטית, יש תחושה של סדר של הדברים. מה זה שכונה מיליטנטית? השכונה הפיזית שבה גדלת? כן. כן, אני גדלתי ברמת השרון, בשכונה שנקראת נווה רום, שלקחו את כל הטייסים מחצרים שלא היה להם יותר מקום בבסיס, ופתחו להם, נתנו להם לקנות בתים שטנץ צד ימין של הרחוב, שטנץ צד שמאל. פה בודינגר, פה שוטרנר, פה וואטאבר. ו וזאת הייתה אווירה. פויגוזי. פויגוזי. זאת הייתה אווירה, וככה אני גדלה, ואני כתום בוי, מה ואני... מה עם uh, גברים כאלה שהם גברים גברים, שרגילים... כן, תהיי גבר, היו אומרים לי תהיי גבר. ביי, מה היה תהיי גבר? זה היה ביי. <laughs> ואמרתי, you know what? I'm gonna go for that one. <laughs> ובאמת התעסקתי הרבה בנשיות והגבריות, ו אבל בצורה מאוד מסוימת לי, איפה אני ממקם את עצמי עם זה. איך אני מפתחת uh, את הצדדים במקביל. היה, הייתה לי גם התנתקות באמת מאמא שלי, אז גם הנרטיב הפמינין, uh, הנשי, uh, נקטע שם, okay, ואז... אני רוצה גם שנדבר על זה I, עוד שנייה. בסדר, אין בעיה. All yours. <laughs> um, אז uh, מהבחינה הזאתי, uh, אני מסתכלת על גברים, מי שאני ילדה קטנה, הם fascinated. מכל אותן דמויות או חברים של אבא שלי מהעבודה שמגיעים לימי הולדת ולמסיבות, או גם סתם האנשים מסביב. ואני מזהה דרך מסוימת, דרך הסתכלות מסוימת, דיבור מסוים, לקוניות, יש uh, תפיסת עולם מה שייך לי, מה יכול להיות שייך לי. זה מיקום מאוד שונה מאיך שאנשים מתמקמים באופן טבעי, אם הם לא מראש שמה. כל מה שסיפרת עד עכשיו, איך הופכים את זה למוסד תשוקה? כי מה שתיארת פה עכשיו, יכול להיות אה, נבל בסיפור, יכול להיות כל מיני דברים. אני, אני לא זוכר, נגיד, מאז אה, אה, צרויה שלו לפחות, נכון? Mm -hmm. ש... מהחיי אהבה? כן, בדיוק. שהיה מוסד תשוקה כזה, אה, אה, שככה הוא נראה, שככה הוא מדבר, שככה הוא חושב. זה לא, בדרך כלל, אנחנו לא... אני אומר אנחנו. אה, זה לא הדרך שבה מאפיינים את מושא התשוקה. נכון, אוקיי, מקבלת. למרות שבעיניי יש משהו בצורה שהוא practice, חי את האלפא שהוא. ואני חושבת שכשיש דמות שיש לה פצע מאוד גדול מהעבר, כמו נועה, וגם לטדי יש את הפצע שלו, ולכן הם מתחברים, וזה פצע שהוא קשור לילדות, היא זקוקה להרגיש שמישהו חזק עומד מולה שלא מפחד ממנה. אחד הדברים, להיות אישה שהיא אסרטיבית ויוזמת וחזקה, זה שמאוד מהר גברים מפחדים ממך. אני מכירה את זה על עצמי, כי אני כזאתי, זה באמת, זה במקום הזה אוטוביוגרפי. והמון פעמים עמדתי בסיטואציה שגברים מפחדים מזה. עכשיו, אני חושבת שהטריק הוא, ברמה האישית, הבין אישית, בין גברים ונשים, או בכל מקרה, במקום רומנטי, זה שיהיה לך גם את הצד החזק וגם את הצד החלש. חייבים גם שתהיה חולשה, שיהיה מקום לשני להיות חזק. והמקום של הגבר ואישה קצת התבלבל כבר במקומות האלה. זה הסדר הישן שאני חושבת שזה משמר, שזה נותן עליות uh, חלשה לגיטימית, ובאותו זמן יש לך חוזק שלה. את uh, כאילו כמעט עונה על שאלה שעוד לא נשאלת. שזה uh, באמת השאלה על האופן שבו הרומן הזה משחק על... Uh, על uh, יחסי כוח גברים, נשים קלאסיים. יחסי כוח, מקלסיים, בדיוק, כאילו. שהוא קצת לא עומד בתקן הפמיניסטי שתוקן וחוקק לאחרונה, שבו לגיבורה היא לא אמורה להיות כל כך מבולבלת וכל כך uh, uh, לרדוף אחרי uh, מישהו ולהעמיד פנים, כאילו שהיא לא משתוקקת אליו. Uh, ולדעתי, היא כאילו חיה במין סרט עם עצמה, היא מסתירה מעצמה עד כמה היא פגיעה בעצם. אז אני חושבת, אם יש איזו ביקורת שנשמעה על רוזנפלד, היא באמת נשמעה על האופן שבו הוא קצת משמר איזה סדר ישן. אממ... ואני אשמח שאני מפתח את הרעיון הזה שהתחלת לענות עליו מקודם. באותו זמן שהוא, שהוא לוקח את, ה, את הרעיון הישן, הוא נותן גם, לדעתי, איזשהו גוון חדש. ואחד, אז יש את התגובה הזאת על הספר, אבל באותו זמן גם אני מקבלת, יש הרבה תגובות שאנשים כותבים, הוא איכשהו מצליח להיות פמיניסטי, או ספר נורא פמיניסטי. הרבה אנשים חווים אותו כמאוד פמיניסטי. והסיבה היא, אני חושבת, שהיחס שלה... למציאות הוא שונה בתפיסה שלה, היא מראש שמה את עצמה במקום אחר. ואז יש לה גם מקום שהיא יכולה לדרוש ממנו ולקחת ממנו ולדבר אליו באופן מסוים. ובאותו זמן גם להיות אה, באמת במקום שנזקק ויכול להיות חלש ולהרגיש את העולם הישן. אבל זה עולם ישן אחר, כי זה כבר אה, פוזיציה שלה מולו. בסופו של דבר, היא קצת רוצה להיות הוא. וזה מדבר בדיוק על זה. זה מד... הנה אישה שכאילו היא ליד הגבר והכל בא מתוך הפשן ומתוך ה... המשיכה הזאת, אבל זה דברים שקשורים באיזשהו רצון להתחבר ולהפוך להיות עם הכוח הזה. אני חושבת שיש איזה תעתוע, ב... דיברנו על זה מקודם, לפני שפתחנו מיקרופונים, אבל יש איזה תעתוע בספר שבמבט ראשון הוא נראה כמו כמעט רומן רומנטי, אירוטי. שפשוט כתוב בצורה נורא נורא סוחפת ומכיל תיאורי סקס לא מביכים. תודה רבה. והם משכנעים מאוד, אבל באיזשהו שלב הוא נהיה משהו אחר, מן דרמת יחסים, אפילו דרמת יחסים משפחתית. עכשיו... חשבתי וקוויתי שתגידי, דרמת יחסים משפחתית אפלה. אפלה, תודה. כן, כן. תודה, ניב. נכון. וזה משהו שהתחלת, שהזכרת מקודם, גם על הרקע המשפחתי שלך, יש שם איזשהו רעיון של ניתוק. מהורה, מאימא, ואני תמיד תוהה על האומץ של אנשים להשתמש בחומרים של החיים שלהם. ואני רוצה לשאול אותך על החוויה הזאת. הכי אותנטי, ואני הכי יכולה לספר על מה שאני עברתי. שם יש לי את הכי הרבה לתת, זה הדבר שיש לי. אז כשאני ניגשת לשם... אני לוקחת את הדבר הזה שמאוד מוכר לי, אבל אני משנה אותו לצורך הסיפור. בסיפור שלי האישי, אימא שלי עזבה את הבית כשהייתי בת שש, נשארתי לגור עם אבא שלי והאחי הגדול. אחר כך הוא התחתן שוב, ולאבא שלי יש ילדים נוספים. ניתקתי את הקשר עם אימא שלי ולא הסכמתי לראות אותה כמה שנים, אבל אני בשלב מסוים חזרתי לקשר עם אימא שלי. את נועה לקחתי ואמרתי, מה קורה אם היא לא חוזרת לקשר עם השאלה? מה קורה אם הניתוק ממשיך, כמו שקורה בהרבה מקרים? כי זה משהו שהרהרת מה היה קורה לך, אילו? בדיוק מה קורה כשאת מגיעה לצומת את, של יחסים, של אימהות, אם את אימא או לא אימא, כל הדברים האלה, כשהם לא פתורים ומאוד מסוכסכים בינך לבינך בהיסטוריה שלך. כשאת מגיעה אליהם, עכשיו בסיבוב שלך, את נתקלת בהם מחדש. אז הרבה דברים שהדחקנו ושמנו בצד, לפעמים יכולים לעלות שם ולהוות מכשול. מה שאת אומרת, היה אה, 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 יכול להיות נורא פשוט אם היית כותבת ממואר, כאילו, ומספרת את כל זה, ואני בטוח גם, שגם זה היה מסופר טוב. אבל לא הלכת לכיוון הזה, נתת... את הביוגרפיה בתוך סיפור שהוא בדיוני, בתוך אנשים שהם לא לגמרי את ולא לגמרי מה שקרה לך. נכון, הסיבה היא שאני רציתי להביא דמות שיש לה פצע, כדי שיהיה לו לא מה לעשות מולה, כדי שיהיה לו לא איפה לשנות לה. זה החומר. לשנות ולחטט, הוא יורשה לי. כן, בדרכו הבאמת שיש בה גם... אני לא חושבת שהוא בסדר. אני חושבת שהוא באמת לא מתנהג בסדר, בהרבה מאוד מקומות. הוא גם לא עושה תמיד מה שאני רוצה, כי, כאילו אני כותבת אותו, אבל זה לא שהוא עושה מה שאני רוצה. אני מתיישבת לכתוב אותו עכשיו. למשל, אני אתן לכם דוגמה, אני בפעם השנייה שהם הולכים למסעדה, ועכשיו אני אמורה שהם יגיעו למשגל. <laughs> <laughs> לעשות התאמין. <laughs> <ו> את... <עמין> ואני מושיבה אותם במסעדה, ואוקיי, נו, okay, no, הוא לא רוצה לבוא. אוקיי? Okay, זאת נקודת התחלה. הוא לא... הוא די, הוא כבר קלט שהיא רגישה מדי, ואין לו סבלנות. באמת, אין לו סבלנות. זה fair play. זה חלק מהקטע, אין מוטיבציה מאוד גדולה לדמות, וזה מאוד מעניין לכתוב דמות שאין לה מוטיבציה גדולה, כי זה... אפשר להגיע למקומות אחרים. ומישהו במסעדה, ועכשיו היא צריכה לשכנע אותו, והוא לא משתכנע. ואני כותבת את הסצנה, ואני כותבת, ואני מוחקת וכותבת, והוא לא, משתכנע. יומיים לוקח לי לשכנע את הדמות, <laughs> וזה, <laughs> לבוא איתה. עד שהיא יוצאת באיזה מניפסט, שבעצם, רגע, אז נגיד לא תלך איתי, ואז מי תבוא אחריי, אז למה שלא תלך איתי כבר, ירי, לא תהיה מדויקת לך כמוני. והוא באמת, היא באמת אה, מוצאת חן בעיניו, זה העניין, אוקיי? הוא באמת, יש לו איזו חולשה אליה. הוא, היא עושה לו את זה. משהו שם מרגש לו, והיא מושכת אותו. אבל בסצנה שאת מתארת, הוא כמעט פ או לא أو, כמעט, הוא, הוא פסיבי. הוא המון המון פסיבי. כן, הוא מינימום. הוא קצת איש מובס כזה, הוא כל כך עייף. מובס? הוא אחי ווידנר שיש. כן, אבל הוא כל כך עייף. הוא פשוט מעבר לקו. הוא לא עייף בכלל, הוא עובד נורא קשה, הוא קורע את התחת. הוא עובד, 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 עובד. מרומנטיקה, כבודתי. אה, אוקיי. מנשים, מרומנטיקה, מהאפשרות שזה שוב להסתבך. את צודקת לחלוטין? את צודקת לחלוטין. כן. גילי, את הזכרת... אין לו, הכמות עניין שיש לו והיכולת של היא מאוד מאוד פחותה, כמו שמאיה סלע כתבה יפה בביקורת במוסף ספרים, נועה לא תהיה המים שיחליקו את הסלע. וזה נכון מאוד, הוא, יכול, הוא יזוז קצת, היא תיגע לו קצת. היא בעיקר משנה לו אה, שהיא עושה שם איזשהו מהלך אה, בתוך החיים שלו, שמשנה. מאיה רוצה לראות אותי מסמיק נורא? תקריא סצנה. איזה? של סקס? ברור, סצנה של סקס. גילי מה? מסתכלת, אני אפרשן לכם, גילי מסתכלת, <laughs> כל הדברים. <השני. laughs> העיניים שלו מתרוצצות. הפעם אני זוכה להיכנס למיטה שלו, ואחרי שהוא מסיר את השעון ממפרק היד, הוא מזיין אותי כאילו שלא זיין שנים. הוא מלקק לי את השדיים, מטריף אותי ומרטיב אותי, יורד לי, דוחף את הזין לפה שלי ומרים לי את הסונתר למעלה, נאנח, מזיין לי את הפה כשהאצבעות שלו סביב הגרון שלי. אני עלה ארבע עם התחת גבוה והוא מזיין אותי חזק. הוא כמעט אלים, אבל לא מכאיב לי. טוב אני, אבל מדויק. זה לא כמו הזיון הקודם, הראשון. הוא פחות בשבילי ויותר בשבילו, ואני מתרגשת מהשינוי הזה. ושנינו מזיעים והריח שלנו ממלא את החדר, והנוף בחלון של אחר הצהריים אפור. מפסיקים קצת, מסתכלים זה על זו, ואני נותנת לו סתירה בשביל הכיף, או אולי כדי לאזן משהו בתוקפנות שלו. והוא צוחק ומנשק אותי, וקם עם הגופייה הענקית שלו ובלי תחתונים, זין במצב ביני ועוד החלשטין. תשמעי, אני קראתי את, ה... את הסצנת סקס בהשתאות, כי... הזכרת, אנחנו מדברים פה ביוגרפיה, וזה, אני, אני אישית עם עצמי, זה כאילו, אני מרגיש שמסתכלים עליי, וזה נורא מביך אותי, ואיך אני אכתוב עכשיו סצנת מין, ו... זה לא נורא... גם, זה ידוע שבעברית הכל נשמע כזה, תיאורים חקלאיים. בדיוק, נשקל, נשקל, ו... היא אמרה את שידוד זה. שידוד וכתישה ו... ו... אדירה, כל כזה מין מטאפורות חקלאיות, זה פשוט נשמע תמיד כל כך... כן, מאז מאחורי הגדר של ביאליק, זה כאילו הכל הולך למטאפורות כאלה באמת של פירות וירקות. והפקתם. וגינונים. ואני רוצה לומר שקראתי את התיאורים, את התיאורים, איזה זקן זה, קראתי את הסצנות האלה בקנאה גם. כאילו, אמרתי, אני לא הייתי יכול לכתוב ככה. כאילו, הייתי מסמיק אם הייתי כותב ככה. נראה לי שזה קשור לאיך שאני מרגישה כלפי מין באופן כללי, ואין לי כל כך את ה... יש אולי הכבוד שיש לי פחות. זו הגדרה יפה? כן. Okay. אבל עדיין, איך אפשר, כאילו, יש הבדל בין להיות חסר עכבות במין ו ולא לדעת לכתוב את זה. כאילו, זה... זה... צריך לעשות פה עוד קפיצה. נכון, זאת כתיבה שהייתה... נערכ, הטקסטים האלה נערכו הכי פחות. זה היה במשהו מאוד אותנטי, פשוט כתבתי את הדמויות ומה שהן עושות, זה כמו במסעדה, אני לא יודעת עכשיו איזה זיון יהיה להם, אנחנו יוצאים לדרך, ומה יקרה, ומי בא לו, ומי מפסיק באמצע, זה גם מפסיקים לי באמצע פתאום. מפסיקים לי באמצע, נשכבת לי על הגב, היא רוצה מים, למה? למה צריכה מים? את דמות. אבל היא חולה. דמות צמאה, היא צמאה עכשיו. הדמות חולה, היא צמאה. אז היא מפסיקה עכשיו, אז זה בסדר. מותר. אבל היו לך נגיד איזה שהם רפרנסים? זאת אומרת, אמרת, אני רוצה ש... לא, לא בכלל... לא, ידעתי, לא ידעתי, לא ידעתי כלום. לא, אני לא כל כך קוראת ספרים, ולא הכרתי את ה... לא ידעתי שיש את הנושא הזה של הסקס וזה, זה נשמע כזה, אבל לא ידעתי. את לא ידעת שסקס בעברית תמיד נכתב לא, נורא גרוע? לא, לא, לא ידעתי. ידעתי. תמיד יותר, אבל. ידעתי יותר כאילו על ה בסדרות, כי אני יותר באה מהתחום הזה, ואני רואה סדרות, זה מה שאני עושה יותר מ... סרטים וסדרות. אז את זה, זה, זה הכרתי. אבל כשאני באה לכתוב את זה, אני באה לכתוב את זה, ואני כותבת את זה חופשי, ואני רק חושבת, יש לי בראש לפעמים, אה, ah, יקראו את זה גם כל מיני אנשים שזה באמת יוצא קצת אינטימי, אבל אני אומרת, אוקיי, כאילו זה... נו שוין. לי, לי, לי זה נראה חלק כל כך חשוב מהחוויה של הדמויות האלה בספר הזה. זה, זאת זירה נורא חשובה, הסקס שלהם. והיא וכשאני... פשוט מגדירה אותה מחדש כל פעם. היא כאילו מפזרת מחדש את יחסי הכוחות ובונה אותה מחדש. לא, היא את... יס... יס... עושה ריסטים, בטח. כן, כל, ו... כל, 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 כל משגל הוא הזמנה ל, ל, לסידור מחדש של הכוחות, כמו שגילי אמרה, זה, זה ממש ככה. זה סיפור על התאהבות ועל אהבה. וגם הוא בנוי ככה בכוונה, בצורה איטית ובצורה רפיטטיבית, ובצורה כמו ספירלה שחוזרת על עצמם ואותן נקודות. ורגע, כבר היינו כאן, כבר עשינו את זה. אנחנו לאט לאט... נכנסים לאיזשהו מוד שאנחנו יחד איתם חווים זמן. בגלל זה זה גם, זה ארוך יותר, זה בכוונה הכל, זאת הייתה הבחירה שעשיתי עם היצירה הזאת. רציתי שנהיה איתם זמן עד שאנחנו לא נדע מתי זה קרה, אבל אנחנו כבר התמכרנו בעצמנו. אנחנו כבר גם רוצים את העוד, את העוד רגע, את העוד משפט, את העוד דיאלוג הזה. כשמגיעים לסקס, יש אה, את הפירוק של ההתאהבות, יש את המקום שבו... התשוקה והצורך לכבוש, ו... ופה אנחנו גם קצת מגיעים למקומות אפלים, כי זה גם, ברגע הזה לא... הוא לא קיים יותר, הוא לא הדבר הזה שעומד מוליו, הוא לא נגיש. שם לה. היא יכולה עליו. בדיוק, שם הם ביחד. והביחד הזה משחרר אותם מהקיום שלו, ש... זה... יש... זה דברים מאוד מורכבים ועמוקים ש... שבאים שם לידי ביטוי. יש שם גם איזה עניין שהיא מנסה להיות אקטיבית, והוא לא נותן לה. יש שם איזה עניין כזה שכל פעם לא נותן לה, לא נותן לה, הוא לא מסכים לרגע ששם הייתי כך. ואני מאוד אוהבת את זה, זה מתח שאני, שהוא... זה סקס שיש בו קונפליקט, וסקס שיש בו קונפליקט הוא סקס יותר טוב, נקודה. אמרתי את זה עכשיו, on national radio. סקס ללא קונפליקט, אל תנסו את זה בבית. מאיה, דיברנו על היצירה הזאת. תהיה עוד יצירה? עוד ספר? Uh, כן, יהיו עוד יצירות, uh, לידי, אני לא יודעת מה המדיום, אני מדיום פלואיד, ניסיתי לעצמי את זה, <laughs> מה דעתכם? <laughs> <laughs> למה <laughs> צריך להתחייב? למה אני צריכה להחליט לא, לאיזה מדיום אני נמשכת? <laughs> כן, אולי פואמה, <laughs> <ה> <laughs> המדיום הבא. <laughs> <laughs> אני, יש לי עוד עבודה גדולה על רוזנפלד, יש לו, עתיד, יש לו עתיד, יש לו עולם, יש לו מה לעשות עוד, ואני מאוד נהנית לעבוד עליו וסקרנית לגביו, ובעיקר גם סקרנית להעביר אותו מדיום, כי זה... אני באה מהמדיום הזה, וזה הלוך חזור מאוד מעניין. ועל... את הרי באה ואח... מהוויזואלי. נכון. ואחרי זה, עוד... אחרי זה עוד? עוד סיפורים, עוד חוויות, עוד רגעים מהראש שלי. מעולה. מאיה קסלר, תודה שבאת. תודה. For me. תודה רבה. In light of the דיקי, עוד סדרה שלא עקבתי אחריה? הכתר. תקשיבי, אני מה זה מעריך אותך, כי את צופה בהכל, את דוגמת את הכל, אין משהו שנמלט מהעיניים שלך, זאת אומרת, על הכל יש לך, את אוריינית כמעט בהכל ואת יכולה לנהל שיחה על כל סדרה, אבל את מעמיקה רק במה שבאמת שווה. אבל כתר מסתדר לך? אתה בעניין של מאוד, זה, המשפחה? המשפוחה? נור, זה נורא מפתיע אותי, כי אני גם לא אוהב דרמה תקופתיות, כמו שאת יודעת, וגם, כאילו, מה לי ולמשפחת ווינזור המעצבנת הזו. ואיכשהו מצאתי את עצמי נורא נורא בפנים, כאילו, כי זה כתוב ומבוים מעולה. אז כן לא לחזור לזה. כן, כאילו, זה שזה זה מבוסס על סיפור אמיתי, ושהדברים האלה באמת קרו, ושהמשפחה הזו קיימת, זה בונוס. זו סדרה, כאילו לא מעניין אותי הפיקנטריה, ואם זה באמת היה ככה, או, או הסצנה הזו שפיליפ פגש אה, את האסטרונאוטים שהיו על הערך, לא מעניין אותי אם זה באמת קרה. מה שחשוב לי זה שזו באמת דרמה. שפיטר מורגן, מי שכותב אותה, הוא פשוט יודע לייצר דרמה מחומרי החיים האלה. תראה, לקח... זה לא חייה של אוס... בסדר, אבל, ו... כמה, אבל כמה אנשים וכביי. אבל כמה אנשים ניסו... עמיל <laughs> מכס, הדרמות האדירות שכרוכות ב... אבל כמה ב... אנשים ניסו לכתוב דרמות על מונרכיה? כמה מהן היו טובות כמו הכתר? כמה מהן uh, ייצרו דיבור, שוב, לא שייצור uh, דיבור זה מה שחשוב, אבל כמה מהן ייצרו דיבור לגבי הליהוקים? ואם זה כן או לא אמין, ומי היה יותר טוב באיזו עונה. וצ'רצ'יל, והסיפור של האנשים שהורחקו מהמשפחה, והאינטראקציה שזה יוצר למשפחת המלוכה ולעניין שהיא מייצרת בחיים, אז נכון שקודם אמרתי, רק לפני שנייה, שלא אכפת לי אם זה אמיתי או לא, אז שיקרתי, וזה לא היה נכון, וזה כן חשוב. אני רוצה להגיד פשוט דרמה מעולה. וכמה פעמים ראינו סדרות על משפחות מלוכה מומצאות או אשרות שהיו גרועות. כאילו, ושזה נופל לשמלץ, ושזה נופל להול מרכיות. אני לא יודעת אם אין שם דרקון, אני כאילו, אתה יודע, משפחת מלוכה, משפחת מלוכה, אבל כאילו, באמת, כן. איך כן. אתה באמת... איפה הדרקריס איפה, שלי? איפה הפרצוף, תאר איך יש לכם פרצוף להראות בלי הדרקון. מה זאת אומרת, הם לא מזדיינים <laughs> בינם לבין עצמם. זאת <laughs> אומרת, הם <laughs> מחפשים שידוכים בחוץ. מה זה צריך להיות? רואים בשדות זרים, אני לא רואה את הטעם לבזבז <laughs> <laughs> על כן. משפחת מלוכה כזאת. כאילו, התחלתי לראות את הפרק את יודעת, עוברות 25 דקות ואני בפנים מחזיק את הצפה, כי, כי זה מבוים, ממש טוב, על מה יקרה אם אליזבת תקרא או לא תקרא את הסנדיי טיימס. כאילו, ומזה אפשר, מצליחים <laughs> לייצר דרמה עילאית. <laughs> מה שכן, גילי, אני אגיד לך, וענייני אמינות, אני לא קונה את זה שדומיני קווסט, החתיכים, והמושכים שמתהלכים על פני כדור הארץ, מגלם את אחד היצורים הכאורים שאי פעם נשמו פה. זה, אתה יודע, הקפיצה האמונית שאתה נדרש לעשות כשאתה רואה טלוויזיה. אבל בואו, כאילו, נעבור ל... לא, ל... זה לא קפיצה, ל... כפ... <laughs> לא, יש קפיצה אמונית של <laughs> אני מאמין שיש פה דרקונים, <laughs> ויש שפרינס צ'ארלס מגולה מהילדי דומיני קווסט. עד כאן, עד כאן. בואו נדבר על לס. אני לא רגיל שיש ספר המשך, את יודעת, זה קצת מזכיר לי את אולוטו סולבן, שהייתה אמורה להיות מיני סדרה, ופתאום היא נהייתה פרנצ'ייז. אז גם לס היה אמור להיות ספר, והוא היה כל כך מוצלח, וזכה בכל כך הרבה פרסים, שפתאום אנדרוי שון גריר, הסופר שלו אמר, ה... אני יכול להרחיב את זה ליקום שלם. אז תשמע, כמי ששוחחה לאחרונה עם אנדרושון גריר... קראתי. אני יכולה להגיד שהוא לא ממש התכוון, אבל הוא מין ריחף בתוכו איזשהו צורך להגיד משהו או לבדוק איזשהו משהו, והכלי לעשות את זה פשוט היה מונח לפניו. יש לזה שם עכשיו, לדבר הזה, קוראים לזה The Accidental Franchise. <laughs> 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 לא <laughs> ידעתי ש-it's a כן, thing. כן, כן, it's a thing. <laughs> אז בספר הראשון, אחד הספרים באמת הכי מקסימים, מצחיקים וחמודים וחכמים, ומצליח להיות כל הנעל בלי להיות מרושע מדי, mm -hmm. ובלי להיות סרקסטי ודוחה. אז בספר הראשון אנחנו מכירים בעצם את ארתור uh, לס, שנמצא במצב ביש כי הוא עוד שנייה בן 50, שזה נצח בחיי הומו uh, uh, מבוגר מסן פרנסיסקו. האקס שלו... דווקא משם. דווקא משם. <laughs> האקס הצעיר שלו עומד להתחתן, האקס המבוגר שלו במצב uh, בריאותי uh, לא משהו. Uh, הוא נמצא באיזה רגע בחיים שהוא חייב למצוא לעצמו איזשהו פתרון, ולכן ונאמר הוא... ונאמר לו גם המשפט הכי יפה. שאומרים לו, זה לא שאתה לא סופר מספיק טוב, אתה לא הומו מספיק טוב. כן, כי הוא לא כותב מספיק הומואי. כן. <אז>, אז הוא פשוט מחליט להיענות לכל הצעה עלובה של אירוע ספרותי באמת מעליב ופתטי, ויוצא למסע ברחבי העולם, שסופו די מפתיע. בספר השני... Um, אנחנו מגיעים גם לסיטואציה, לרגע לא קל בחיים של uh, לס, הוא נמצא בברוך כלכלי. איזה כיף שלא קל לו. ממש. כאילו אם הוא היה מגיע למנוחה ולנחלה, זה לא היה מעניין. אז באמת הוא נמצא באיזשהו ברוך כלכלי, שמגיע כמובן מאיזשהו ברוך רגשי שהוא חייב לצאת ממנו, וכדי להצליח לפצות על הבור הכלכלי הזה שהוא נמצא בו, הוא נאלץ להגיד כן לשורה של הזמנות לאירועים איומים ופתטיים, הפעם בדרום העמוק של ארצות הברית. וככה הספר הזה, שהוא בעצם ספר על אהבה, על הכרה וזקנה, אפילו על אבות וילדים ודמויות אב וילדים שמנסים להשתחרר מהם, נהיה... לא פחות מזה, ספר נורא נורא פוליטי, ומאוד מאוד על אמריקה הזאת של טראמפ, ומה אפשר להבין עליה, ואיך היא צמחה, ומה אפשר לעשות איתה. ואני יכולה להגיד לך שקראתי את זה בשבוע שבו היו הבחירות, ונודעו תוצאות הבחירות, וזו הסיבה היחידה שצחקתי בשבוע הזה, היה מלקרוא את uh, אנדרשון גריר כותב לס על טראמפ. זה מה שרציתי להגיד. בואי נמליץ על עוד סרט. נמליץ? אני הממליץ, ואת יכולה להסתייג ממנו. אני מסתייגת. כן? כן. קוזווי סרטה של בימאית התיאטרון בדרך כלל, לילה נויברגר, שבו משחקים, וכמעט רק הם, כן? ג'ניפר לורנס ובריאנט הארי-הנרי, הוא פייפר בוי מאטלנטה, הם משחקים, פשוט לא צריך לספר על לילה יותר מדי, כי גם הגילוי, מה קרה לכל אחד מהם, הוא חלק מהעניין. רק נאמר שזה סרט בעיניי יפהפה, רק נאמר שזה אינדי שמינדי, כל מי שיש לו את האפליקציה של אפל אה, יכול לראות את זה שם. אה, זה סרט כל כך יפה בעיניי על מערכת יחסים בין שני אנשים שבורים מבפנים ומבחוץ. כל אחד מהם יש לו את השבר הפנימי שלו ואת הביטוי החיצוני אה, אה, לאותה שבירות, לאותה פגיעות, ואיך הם כן מצליחים אה, ליצור ביניהם איזשהו קשר. ויחסים שמגיעים לאינטימיות הכי עדינה וגבוהה, אינטימיות גבוהה, אומרים, mm -hmm. כן. אז, אז לשם, וג'ניפר לורנס היא פשוט שחקנית כל כך טובה. תשמע, היא שחקנית מעולה, גם הוא שחקן מעולה. אבל איך היא וגם... מצליחה להוריד ממנה את היופי והסקס אפיל ולהיות דמות שהיא כאילו... אברידיי וומן, בניו אורלינס. קודם כל, היא לא אברידיי וומן, כי היא עדיין נורא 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 יפה, אבל זה נכון שהסתכלנו, ורם אמר לי, זאת ממשחקי... ערב? ערב. לא, לא, זה לא היא, בדיוק. בדיוק. אבל אני כן רוצה להגיד... תשמע, כאילו, צופים בסרט, צופים, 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 עברו 55 דקות, גנבתי לטלפון, ובאיזשהו שלב אמרתי, למה זה פשוט לא מעניין? אני מאוד כאן. אוהב סרטים כאלה. אז את יודעת, זה, זה, זה קצת ז'אנר כאילו, כי זה קם ונופל עליהם ועל הדינמיקה ביניהם, ועל מה קרה לכל אחד, ואיך כל אחד מזהה, זה נורא מזכיר לי קצת את, את רוזנפלד והשיחה שלנו עם מאיה קסלר, איך כל אחד מזהה את הפצע של השני. ומה הוא בוחר לעשות עם זיהוי הפצע? הוא בוחר לעזור לו להגליד ולהחלים, או שהוא תוקע שם אצבע ומחטט בו? שם פולידין ותחבושת. כן, אז זה בעיניי קוזווי סרט מקסים, אפל פלוס, נסיים עם המלצת מוזיקה, ברור שכן, אני אעשה את זה הכי מהיר, מה את גנובה? מאונט קימבי, מכירה את ההרכב? לא. בטח שכן, אז הם עשו אאוטקאסט, הם הוציאו אלבום כפול, שבו כל אחד מחברי הצמד, יש לו כאילו אלבום משלו, זוכרת שאאוטקאסט עשו את זה? שהיה אלבום אחד של Speakerbox The Love Below, אז גם פה, מאונד קימבי עושים את זה. אז יש אלבום אחד שחצי צמד הוציא, ויש אלבום שני שהחצי צמד השני הוציא, וביחד מחברים אותם. וזה יופי של אלבום, אנחנו שומעים ממנו ברקע, ונתקריא פה בשבוע הבא. יאללה ביי. ביי. We like socks, where you gone? I know I'm on.